יאללה, נתחיל. יש את התימנים גם, לא? טוב, אז זה יצחק ולא אחרים. אה, אחרי יצחק. אז... בוא. בפרשת דברים. אז שבוע שעבר עסקנו בפרשת מטות מסעי, והבנו שמטות זה העניין של המטה, שזה העניין של התודעה, של הלב, לאן המקל שלך, לאן האנרגיה מוטט למעלה, תודעת גאולה, משיח, השפעה, שזה להיות אוהב חסד, רודף שלום כמו אהרון הכהן, במידת החסד, או להיות מוטה לתודעת הנחש, שזה בדיוק כמו משיח, רק העניין של אהבת עצמי, החיפוש של אני, איפה אני בסיפור הזה, האגו, אז זה בין אלטרואיזם לאגו. עכשיו, המטה הזה, במסעי שלו, בכל מסע ומסע שלנו בחיים, בכל צומת דרכים, בכל ג'אנקשן, אנחנו כל הזמן צריכים לחשוב איפה אנחנו מתאים את הלב שלנו. האם בתודעה של חסד או בתודעה של נחש. עכשיו, מה זה המסעות? כל פעם מתגלה לנו גילוי, איזשהו אתגר, זה נקרא בקבלה אור חוכמה. זה אומר שהכל זה אלוקות. אבל זה אומר שגם הדברים הרעים כביכול זה גם אלוקות. אז גם בלק וגם בילם, זה אסתר, לבוש, שהקדוש ברוך הוא מסתתר גם מאחורי הדבר הזה. ואם אני מוריד את זה לחיי היום יום, גם דברים קשים שקורים לנו, מסתתר, הקדוש ברוך הוא מסתתר מאחורי הדבר הזה. אז אם אני בתודעה של תורת משה, משה אמת ותורתו אמת, אני מחפש איך אני משווה בין ניגודים. לכאורה הבורא, האור העליון, זה הכל טוב, להיטיב לנבריו. אני נמצא במציאות מצומצמת שקשה לי, אני מקבל איזשהו מכה. איך אני עושה גשר, איך אני מחבר בין הניגודים של טוב אין סוף, אין עוד מלבדו, להיטיב לנבריו, לבין איפה שאני נמצא כרגע במציאות מצומצמת, אני חוטף מכה. אני חייב או להתפלל, להצדיק את הבורא ולהבין שעכשיו אני נמצא בשיעור שאני צריך להתפתח דווקא מהשיעור הזה כדי לקבל אור נוסף, שבעצם כל מה שמשה רבנו מלמד אותנו בתורה, בתורת משה, זה בדיוק את הנקודה הזאת. איך לעשות השוואת צורה? השוואת צורה זה לשים ראייה ושמיעה, חוכמה ובינה, ולעשות מזה דעת, לחפש את החסדים ואת הגבורות בכל דבר, איך לעשות חיבור בין שמיים וארץ. כל התורה זה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שמיים, השפעה, ארץ, רצון בקבלה. איך אני מחבר בין שני הניגודים האלו? אני צריך בעצם להבין באיזשהו מקום, אפילו להגיע למצב של בושה, להתבייש בזה שאני באמת לא יכול לפתור את הבעיה, להבין שאני צריך להתפלל לפתרון, וכל פעם אני מגלה קצת הרצון לקבל שלי צד שמאל, זה רצון עצמי רע, הרע שבי מתגבר כל הזמן, הרע זה שאני כאילו רואה את המציאות בעין פגומה. אני מסתכל ואומר, למה הם לא רוקדים לפי החליל שלי? אני רואה איזשהו בלק ובלעם באים לי בחיים, הם באים לקלל. אז אנחנו יודעים שבלק ובלעם באים לקלל, הוא יצא מברך. אבל אנחנו לא רואים את הברכה, אנחנו רק רואים את הכללה. אז עכשיו, כדי, זה בערך, זה היה מטות מסעי. אז מה זה פרשת דברים? ספר חדש. עכשיו, אני תמיד אוהב לעשות חזרה, כי כל הזמן המושגים האלה חוזרים על עצמם, וגם יש פה אנשים שהתחילו לפני ואחרי, אז עדיף ככה ליישר קו ולסחוב מההתחלה. אז אני חוזר לבסיס של הבסיס של הבסיס של הקבלה, שזה השקף הזה. אז דיברנו על זה שהקבלה היא מדברת על עצמותו. עצמותו זה הקדוש ברוך הוא, אין לנו תפיסה בו, אנחנו לא יודעים מי הוא. מה שמשתלשל ממנו זה ההנהגה שלו בעולם, זה האורות שלו. האור זה כאילו הצורת ההתנהגות של ההנהגת הבורא, שאותה אנחנו רואים בתוך העולם הזה, פחות או יותר, עד כמה שאנחנו מסתירים את הקליפה לראות, כי זה הכל עניין של לראות. והכלים זה בעצם הנשמות שנמצאות פה בעולם הזה, ומרגיש מקבלות את האור או לא מקבלות, כל אחד במסע ההתפתחות שלה. עכשיו, אתם רואים פה גם את השקף הזה, יש עניין של עצמותו, אין לנו תפיסה בו, הנשמות, יש צמצום, חמישה עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה עד לעולם הזה. יש כאילו יש עניין של עולם שנה נפש, שלוש עולם, פרצוף, ספירה. זה כל דרגה, זה חמש אורות שיורדות, כחב,
כחב תם, כתר חוכמה בינה תפארת מלכות, אך כל דבר זה חמש דרגות של רוח, של אור, והדבר הזה, חמש כפול חמש, יוצר 125 מדרגות בין הרע המוחלט, בין לב האבן, בין הרצון לקבל, לבין הטוב המוחלט שזה הבורא. בין טוב לרע, ניגודים. עכשיו, מה זה הניגודים האלו? אם אני מנסה להסביר את הניגוד הזה, שהיה את הנחש, תמיד אתה צריך להבין משהו, צריך לחזור לשיעור שלו. הנחש והאדם. מה הנחש? לחש, לא לחש, אמר, דיבר לאדם באוזן, ברמה הסימבולית של הדבר הזה. יש בתוך כולנו נחש כזה. שהנחש הזה, התודעה שלו זה, אתה מספר אחד פה בסיפור. איך זה אמור, איך אתה תהיה כאלוהים, ותאכל את התפוח, תאכל את הפרי האסור, ותהיה כאלוהים. תעצים את עצמך. מה משה אומר? זה לא עניין של להעצים את עצמך פה בסיפור, זה העניין של לחפש את החיסרון, לראות את החושך, את הבעיה שנוצרה, ולהודות על זה שיש בעיה, כי הבעיה הזאת היא מזמינה אותי להתפלל ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא, להבין שאני לא יכול לפתור את זה, לקבל אור קטן, וככה כל הזמן החושך והחיסרון דוחף אותי להתפלל, לקבל עוד אור קטן, ואני כל הזמן עולה מדרגה אחר מדרגה שאני נהיה כמו הבור, במחשבה. וככה אני משווה צורה. זה בעצם הסיפור. והסיפור הזה חוזר אל עצמו עם רבי עקיבא והאדם והנחש ופרשת מטות ומסע ודברים, ונראה את זה עכשיו בהרצאה. אז אמרנו, יש לנו את עצמותו, אורות וכלים. אור זה רצון להשפיע. רצון להשפיע זה אמונה. אמונה זה לא לראות את הראייה של הפגם בזולת ובבורא, אלא להצדיק את הבורא ולהגיד, אם עכשיו חסר משהו, אני צריך להתפלל כדי לראות שיפתח לי את העיניים. גל עיניי ואסיר הנפלאות מתורתך, תאסיר לי את הקליפה שאני אראה איפה החסד, איפה הגבורה, איפה המצבי קיצון, איפה הרצון להשפיע ואיפה הרצון לקבל אצלי, כדי שאני אוכל לעשות מזה דעת שאני השופט. אני בעצם התפקיד שלי, של כל יהודי, זה להיות דיין. מה זה, מה ההבדל בין מדיין לדיין? המדייני שבתוכך דיברנו זה כוח המדמה, זה כוח הדמיון, הוא אומר, אני... זה הנחש בעצם. אני מדמה לך שעכשיו ההוא דפק אותך ואתה צריך לרתוח, לכעוס, לבעוט ולקלל את כולם. הדיין שבתוכך צריך לעשות, רגע, יש לי פה רצון לקבל ורצון להשפיע. איך אני מוצא את הקו האמצעי? איך אני מהשבר, מהחורבן, מוצא את הקדושה? בית המקדש שוב. עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו מוצאים עכשיו בתקופה של דינים, של בין המצרים. כל רודפי ההישגו הבין המצרים, עכשיו הדין מתגבר. המזג אוויר פה מתקרר, אבל בצד השני של העולם, איפה שהכל התרחש, זה חם יותר, אנשים יותר עצבניים, ולבנטין, אנשים עצבניים. עכשיו, עוד דבר שרציתי להראות, זה אחד, העיקר י"ג עיקרי אמונה של הרמב״ם, העיקר השלישי, שהבורא יתברך שמו אינו גוף, ולא ישגו מסגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל. בקבלה קוראים לזה לית מחשבה תפיסה בכלל. זה אומר בעצם העניין של עצמותות. אנחנו לא יודעים מה הוא, לא דנים בו, לא מסבירים אותו. ויש מושג עוד דבר שאומרים בקבלה, כל מה שלא נשיג אותו, כל מה שלא נדאהו, כל מה שלא נשגהו, שלא נדאהו, לא נשגהו בשם. כלומר, אם אנחנו לא יכולים להגדיר את זה, אנחנו לא מבינים את זה. אז מדברים רק על אורות, לא מדברים על עצמותו. עכשיו, רציתי להסביר שקף שלא הבאתי אותו שבוע שעבר, זה את העניין של הגימל ראשונות, כתר חוכמה בינה, ואז השבע הספירות מתחת, חגת נאי, או חגת נאים. חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד מלכות. זה לא פינק פלויד בסוף. זה לא פינק פלויד, זה מנצרה. ולקחתי את זה מהערך מנצרה בוויקיפדיה. אז אנחנו רואים פה שיש לנו כאילו אור לבן. לבן בקבלה זה הכתר. האור הוא תמיד כאילו, הוא לבן בעיקרו. ואז יוצאים ממנו ההתפרסות של שבע הצבעים, של החגת נהים. שבע הצבעים שהחסד זה הסגול, והאדום זה מלכות. זה רצונות של קבלה. כלומר, שני מצבי קיצון. עכשיו, מה זה סגול בגיאומטריה? מישהו יעשה חישוב מהר? סגול? 93. כמה? 93. 93? עם ועוד. 99. מה זה 99? עם הכולל? זה 10 ספירות, זה 100 ספירות. כי בעצם החסד כולל את כל התופעה הזאת. אז הכל כאילו זה... עכשיו, זה קשת שתפסתי בקולפילד. השבוע, נהגתי ככה באמצע, עצרתי. עכשיו, מה זה בא להראות? שבעצם הטבע... אתה עצרת על דנר, אותך מביא. זה לא, זה קויונג. זה מצלמת מהירות שם.
לא, בשביל זה עצרתי. הוא לא יודע. עצרת לזבדיל. בדיוק, ליד זבדיל. אתה מבינים אנשי בנטלי, תגיד. אז מי שרואה, מה זה זבד? זבד זה מתנה. מי שרואה את המתנה של האל, מה שמסתתר, זה הכל לבושים. הטבע, טבע בגימטריה 86, אלוהים. אם אני מסתתר, מה מסתתר מאחורי אלוהים? זה כל המציאות הזאת של חסד, דין, ובאמצע הקו אמצעי. זה כאילו האורות שמשתלשלים מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, התופעה הזאת שאני כאילו רואה את הלבוש שנמצא מאחורי הטבע, זה היכולת כאילו לקפוץ מטבע, טבע אנשים רואים, נניח איתאיסטים, הם רואים את הטבע, בסדר, יפה, לא יפה, לא מעניין כאילו, זה רק את החיצוני. אני מדבר על התפיסה הפנימית של הדבר הזה, הסתכלות תורתית או תורנית. אני רואה שבע צבעים, אני מבין שזה העניין של השפע שיורד מהלבן מהכתר לשבע הספירות התחתונות, והתפקיד של כל יהודי זה להיות הדיין, השופט של עצמו, שקופץ ממלכות, מי הרצון לקבל, מי הנפש הבהמית, לעולם הרוחני, ליסוד, ומתקן את כל השש ספירות, חגת נאי, שזה בעצם התפארת, שזה בעצם משה, משה הוא נגד ספירת תפארת, שהוא עכשיו, בפרשה הזאת, הוא בא לתקן אותה, אז הוא מדבר אל עם ישראל, וב-36 ימים, שזה ראשי תיבות, שזה הגימטריה של אלה הדברים, אלה, מי נראה לי זה היה שבט עד זין באדר, 36 ימים, הוא בא ואומר להם מלב אל לב את הנאום, את שירת הברבור שלו, שזה בעצם הנאום, מה בעצם אחרי כל בראשית שמות ויקרא במדבר, שזה כתר חוכמה, בינה, תפארת, זה רמפין, עכשיו אני בדרגת המלכות. אני אראה את השקף, מה שהתכוונתי זה השקף הזה. זה, עכשיו אני בדרגת המלכות. זה אומר בעצם, שהנציג או השליח של הקדוש ברוך הוא המשה, שבכל בן אדם בתוכנו, השופט, הנביא, משה, הוא בעצם התפקיד שלו זה למשות את האדם בתודעת עץ החיים, בתודעה של עשר הספירות, כדי לקחת את ה... כשאני מסתכל על עשר הספירות, תסתכלו רגע בשקף הזה, אתם רואים פה את האותיות בין כל מעבר, בין ספירה לספירה? כל ספירה זה 10. האותיות עצמם זה 22 אותיות. אז 22 אותיות ועוד 10 ספירות ביחד זה 32. כל העץ, 32, למד בית נתיבות חוכמה, לב. העץ הוא לב. עכשיו, מה זה תודעה של לב? לא מסעי, מטות. גם דברים. לאן אתה מטה את הלב שלך? כלומר, התודעה של הלב, זה הכל בלב, כאילו. או שאתה בשנאת חינם, או שאתה שונא, אתה שונא את ה... אתה כאילו שונא מהאור, ואתה שונא את החינם. מה זה חינם? זה כאילו, הרי מה התפקיד שלך בעץ? התפקיד שלך זה להגיע ממלכות ליסוד. מרצון לקבל לעולם הרוחני. מהנפש, הדרגה הראשונה של הנשמה, לרוח. עכשיו, מה זה להיות ברוח? מה זה לעלות מהפרט, מהאינדיבידואל, מהאגו, לכלל? להיות חלק מקהילה. ראינו שבאמת המסעות היה מקלות, צריך להיות חלק מקהילה. זה בעצם כל נשמה צריכה לשאול את עצמה, מה התפקיד שלי בתוך כל ה-60 ריבון נשמות, כדי לגרום לכל הנשמות לעלות ביחד להיות יותר דבקים בקדוש ברוך הוא. ולכל אחד יש שירות שהוא צריך לעשות, ויש לו תפקיד ספציפי. אחד לוי, אחד כהן, קו שמאל וקו ימין בהתאמה, וישראל קו אמצעי. עכשיו, כדי למצוא את השירות הזה, אתה צריך לתת שירות לקהילה במקום שאתה לא מצפה לקבל בתמורה. זה העניין של ההשפעה. אתה לא מצפה לקבל איזושהי תמורה, אז מה שבית המקדש חרב, כי הם שנאו את החינם. הם היו מוכנים לשרת, אבל שיבוא איזה משהו ב-return, שזה עדיין יעצים את הרצון לקבל. אז זה לתת עמוד לקבל, זה הפוך. בדיוק, לתת על מנת לקבל פרס. אל תהיו עבדים שמשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. שאלה קטנה, כן. אולי זה לא שייך לקונטקסט הזה, אבל אם האסנס של העץ זה לב, איפה פה בעניין של שלטון המוח על הלב? איפה כאילו השכל? אז באמת מה ש... אתה יודע, אחד המאבקים פה זה בתודעה של רצון להשפיע, רצון לקבל, אז בלעם אומר כלם, והחסידות אומרים מלך. כן,
אז, אז החסידות אומרת, הסדר בעבודה הוא מוח לב כבד. כלומר, בעצם צריך שתבין במוח, שזו הדרגה יותר גבוהה בעץ, יותר גבוה, בשכל. שהמוח, השכל יהיה שולט על הרגשות, על האינסטינקטים. נכון, והלב הוא התפארת, אבל עדיין הלב הוא האמצע, הוא התפארת. כן. אז בעצם יש איזון, יש רצון ושוב, בין הלב משפיע על המוח, והמוח מקבל מהלב, וזה לא צריך להיות שזה כאילו הכבד, התאוות. הם אלו שמשפיעות על, על מה שגורר אותך, תודעת הנחש. אז היא, לא פעם, אז אם העץ הוא האסן של הלב, אז כאילו יש משהו מלמעלה. אז בעצם אתה יכול, יש לך שתי אפשרויות. יש לך שתי אפשרויות לקבל את האור. אם הוא בא מלמעלה למטה, אז אתה, ואתה נמצא במצב שאתה בעצם חשוף, זה כמו פרוג'קטור ענק שמאיר בך, אז אתה כאילו, האור כל כך גבוה שאתה נשרף, אתה לא מקבל אותו. הדבר הזה קוראים היפוכו של לב, שקוראים לזה בל. יש פסוק שאומר, בל תלין אימו, משהו כזה. בל זה כאילו חסימה של האורות. אתה לא מקבל את האורות. ובלב אתה כן מקבל. יש גם בציר השמאלית החסנה, בינה גבורה ועוד דברים של החסנה. מה זאת אומרת? זה בינה, זה כאילו, אמרנו זה שוב גם, לדעת של הבנה גבורה, דברים של כלפי חוץ, כאילו חוכמה, חסד ונצח. כאילו נראה את זה פנימה. יש בעץ עניין של פסיב ואקטיב. יש בעץ את הדבר הזה, אבל לצורך העניין, אני אומר, קו שמאל זה קבלה, זה בעצם עניין של משיכת, זה הרצון של האדם להבין את האלוהות, בשביל כאילו יכול להעצים את עצמו. זה יכול להיות גם שהוא רוצה להשפיע חסד כדי להעצים את עצמו. הזוהר מסביר על אומות העולם שעושים חסד, יש אומות שמצטיינות בחסד, שהן עושות את זה לגרמה יהודי עבדין, הן עושות את זה מאחורי המסכה זה בשביל להעצים את עצמם. כאילו, יש גם עניין הרבה קבלה בלעשות חסר. זה חרף מפיות, התודעה הזאת. אבל אני חוזר כאילו יותר לפרשה. מה אלה הדברים? מה הם הדברים שמשה עכשיו שהוא עולה לבמה והוא מוסר לעם ישראל? מה בעצם חרות על ליבו? מה הוא אומר בעצם? אז השקף הזה, אמרתי שאני אביא אותו משבוע שעבר, זה איך האור עובר, כאילו, מלמעלה למטה כמו המצרה. אז הוא מגיע, נכון? הוא מגיע לכתר, חוכמה, בינה, חסד, זה כאילו השלשלות של האור, ככה כאילו האור עובר. איפה זה? איפה? אוקיי, עשינו את זה. עכשיו, דיברנו על זה שבחודש אב, זה נגד חוש השמיעה, שזה עכשיו, שבט שמעון, וחודש תמוז היה נגד הראייה, שזה עניין של ראובן, ראובן, ראו את ההבנה, תראו את ההבנה הבאה שלי. אז מה זה העניין של התיקון של הראייה והשמיעה? אם תשימו לב, חמשת החושים כנגד שמות הוויה, אז הריח והדיבור בהתאמה זה כנגד הוו, היסוד והמלכות, ה-A. אז בעצם, המשה עכשיו בא לעשות את האלה הדברים, הוא בא להגיד נגד רמת המלכות. האיש שהיה מגמגם, הוא עכשיו תיקן את עצמו, כלומר הוא עכשיו כמו האור, הוא הזיז את הפגם, והוא עכשיו הולך בבת אחת להוציא נאום אחד ב-36 ימים, שזה 6 כפול 6, שזה בעצם התפארת של התפארת, מיעוט התפארת, ואף זה כאילו תפארת, והוא הולך להגיד להם את מה שהליבו, אז מה המסר הזה שמשה אומר בכל לכל יהודי ויהודי שמלווה אותו? עכשיו, אם תשימו לב, בפרשה הזאת יש את העניין של י"א סממני הקטורת, שזה עניין של הריח. אז בעצם יש פה איזה משהו שאני מביא ככה רמז מוביל, שאם אני רוצה לעלות מהעולם של הרצון לקבל של המלכות, מההי התחתונה, אני רוצה להשיב אותה לעולם הרוחני, ליסוד, אני צריך דרך הדיבור להסביר להם בדיבור איך אני דרך הריח מתקשר לאלוקות. ומה זה באמת י"א סממני הקטורת? בארמית אל תקרא קטורת, תחליף את הקטורת בקשורת, זה איך להתקשר לקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו לא נקדים את המאוחר, אנחנו נראה את זה. אז פה כתוב במסעי, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני ואלי מסעיהם למוצאיהם. עכשיו יש הרבה סודות בתורה, ואחד מהסודות האלו זה העניין של חמשת מוצאות הפה. מישהו שמע על זה פעם? אז מה זה חמשת מוצאות הפה? הרי אמרנו שיש מחשבה, דיבור, מעשה. יש כאילו אורות, מחשבה, דיבור זה כאילו הכלים, זה כאילו המלכות, הדרגה שאיפה מתבטא, איפה מתבטא החשיבה של האור, איפה היהודי מוציא את הקדושה שלו? בפה שלו, בתפילה, הוא מבקש
אני מצדיק עליי את המצב, אני מתפלל שתיתן לי מזה תשועה, ישועה. זה ההתקרבות. אז עכשיו, כשאני מדבר, יש 22 אותיות. האותיות האלו מתחלקות גם לכחב תם, לכתר חוכמה בינה תפארת מלכות, לחמשת החלקים של הנשמה. שעכשיו האור מתבטא בכלי, אז האותיות מסתדרות לפי קטגוריות של אותיות גרוניות, אותיות של החך, הלשון, השיניים והשפתיים. לצורך העניין, השפתיים, האותיות בומף, זה אותיות המלכות. זה כאילו אותיות ברמה של אלה האותיות המקבלות. והאותיות שנותנות את המגלות את השכינה, שהמשה דיבר, מה יצא מפיו? אמרו ששכינה, הוא המשנה למלך, השכינה דיברה מגרונו. אם תשימו לב, תתבוננו באוניות גרון, וזה הזוהר מסביר את זה, ועוד זה ההתבוננות של לראות את האותיות של העץ. גרון זה גר, ג' ראשונות, כתר חוכמה בינה, שיורדות דרך הוו, דרך היסוד, דרך כל העץ, ומשפיעות לנון התחתונה, שזה החמישים, שזה הכל, שזה היסוד, שקף ועוד למד זה חמישים, שזה נון, שזה כאילו כל הקשת הזאת של היסוד שמקבלת את האורות, שפורטת מהלבן לשבע האורות. אז בעצם עכשיו הוא בא ונותן להם בחמשת מוצאות הפה, הוא בא עכשיו להסביר כאילו את השדות. פה דיברתי על העניין הזה של הפסוק הראשון בתורה והאחרון בתורה, זה מתחיל בבל, שאני גומר את כל התורה עד הסוף, ואני עכשיו חוזר אחורה, אני כאילו מהפך, אני עושה עבודה, זה נקרא בקבלה מלמטה למעלה. מה זה מלמטה למעלה? במקום שהאור ייתן בי מכות ואני לא מבין מה קורה, אני מתחיל להגיב מול האור, הכלי מתחיל לשאול, מתחיל להיות במודעות שהוא שם מסך, כוונה, שאומר למה אני מקבל את המכה? אני מזיז את הפרוכת ואני אומר לעצמי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתי, מפה אני צריך להתפתח. ואז אני עובד מהלב, שזה בעצם כאילו הבל לא מקבל את האורות, בל זה שלילה ולב זה לקבל את האורות. עכשיו, כשאני מסתכל על זה בעצם הכתר של ספר דברים, של משנה תורה, מה משה אומר בעצם בסיפור הזה? אז הוא אומר להם, אלה הדברים, זה הפנימיות של התפארת, של המלכות, של חמשת מוצאות הפה, חמשת הגרון, השכינה מדברת משכוני, הלב שלי אליכם, אני יודע שאתם תחתאו, אני יודע שכאילו הכל ילך די פקקטה, הוא נביא, הוא יודע על אספסיאנוס, על חורבן הבית, הוא יודע על כל מה שקרה, גם עד כמה הדור יהיה נמוך באחרית הימים, הוא רואה את כל הראייה כאילו, זה דיבור של, הוא רואה את זה מלמעלה, מער נבו, מער העברים, הוא רואה את כל ארץ ישראל, בדיוק. ועכשיו הוא אומר להם, ויש על זה הרבה מפרשים כאילו, והוא אומר באמת אל כל ישראל, הוא מדבר, כל זה היסוד, הוא מדבר כאילו אל הוא משפיע, הוא כאילו איך להשפיע אל אלה שרוצים להיכנס לארץ ישראל, לרצון, ארץ זה רצון בקבלה, וישראל, אלה שרוצים לטפס ישר אל בעץ החיים, לעלות ממלכות לכתר, לרצונות של קדושה, איך אני נכנס לארץ ישראל, משה, יש משה בכל אחד ואחד מאיתנו, הוא כנגד 60 ריבו, של עם ישראל, והוא נותן לכל נשמה את המסר שלה איך לעלות בעץ עד סוף הימים, עד שהמשיח יגיע. ואז הוא נותן להם את העבודה, והעבודה היא שאתה במדבר, שלך, בעבר הירדן, שאתה בדיוק מבין שאתה צריך לעבור מרצון לקבל לרצון להשפיע, כל העולם ברצונות לקבל, אברהם העברי הוא בעבר השני שלה, הוא מפריד עצמו יהודי, הוא שונה. ואז אם אתה בירדן, דווקא בירידות שלך, כשאתה בא להיכנס לארץ ישראל, הירדן זה כאילו החלק של בין לעבור מהצד עבר הירדן המזרחי, להיכנס ליריחו, לישראל. הירדן זה בירידות, מה זה בירידות? איפה שלא נעים לי, איפה שאני מקבל מכות, איפה שהחבר נראה לי פגום, במדבר, שהכל, אין לי טעם וחשק בעבודה, שאני מרגיש כאילו שהכל נגדי, בערבה, גם כשמתוק לי, כלומר, אני אסור לי לצאת, אני צריך לצאת מתודעה טוב ורע, דברים יחסים לאמת ושקר, מול סוף, שאני מגיע לסוף המדרגה של הכאב שלי, כלומר, שאני כבר כאילו הגיע, אני בשיח חושך, אני מפריד בין הפרי לבין התפל, בין פרן לבין תופל, בין הראייה של איפה החסדים ואיפה הגבורות, ולבן, איפה הכתר, איפה אני צריך להיות בחצרות, שזה כאילו להיות בהיכל המלך, להתחבר, להיות עם הבורא, ודי זהב, זה הרצונות של הקבלה, איפה אני כאילו, כל הדברים האלו, והוא גם ברשי הפשוט, בפשט, הוא אומר להם את העניין הזה שזה היה כל החטאים שלהם, שזה דרך להוכיח אנשים, איך אתה מוכיח אותם, אתה עוטף את זה בפקאג' שההתחלה, הכל ברמזים, ההתחלה יפה, הסיום יפה, ובסוף, והביקורת מוטמעת באמצע. ואז הוא, יש פה עוד הרבה רמזים, אז הוא אומר להם, אם אני קורא את זה בריאה קבלית,
הפסוק הזה, 11 יום מחורב דרך הר סיני קדש ברנע, וזה התורה שבעצם אין לה סוף. יש פה המון רבדים של איך ללמוד את התורה. זה העניין שהבן אדם, דיברנו על מסעי, בן אדם נולד, זה היציאת מצרים שלו, כל החיים שלו הוא עובר מסעות עד שהוא נפטר מן העולם. אז ה-11 יום מחורב זה בעצם הרגע שבו הוא כאילו היה במקום של חורבן, של רצונות לקבל, שהוא רק נולד. ה-11 יום בספר של אבן שלמה של הגרא, הוא מסביר את זה, לפי הספר זה נראה ככה, הוא מסביר את זה ככה, י' א' מסעות צריך האדם לנסוע עד שיבוא למקום מנוחתו, דהיינו מביתו לקברו, ומקבר לגיהנום, שאף אם הוא צדיק גמור צריך לעבור בגיהנום, והוא עובר מגיהנום לגן עדן, ומגן עדן זין רקיעים שזה 10, ומשם מגן עדן עליון 11 מסעות. אז בעצם... לא, מבית מסעות זה משהו אחר, מבית מסעות זה הטיפוס של ממלכות לחסד. זה בעצם כאילו, אנה בכוח גדולת ימינך, בכוח גדולה זה חסד, בכוח החסד, אני אתיר צרורה, אני אשבור את הדין של אותם צוררים מדיינים של כוחות הדמי שלי כדי שיעזרו לי לעלות בעץ. אז זה כל שבע הספירות, אבל יש את י' א' סמני הקטורת. זה משהו אחר. שבע הספירות זה הזין תחתונות. 11... בדיוק. זה הקליפה, אני אראה את זה עוד רגע, הקליפה אומרת, זה בדיוק הפסוק הזה, ואמר אי אלוהים מצאו חסיו בו. מה הפסוק הזה אומר? הקליפה אומרת, מי זה אלוהיך שאתה כאילו בתודעה הזאת של עץ החיים? מאחורי מה אתה מסתתר? אז האי הזה זה כאילו עניין של 11. ורק כדי, אני קופץ פה עכשיו לספר קבלה, אולי תקרא אתה החלק האדום, ליאור. מי שהיה נולח בריח הקטורת בשעה שהם מקטירים אותה על גבי המזבח, היה מתעורר ליבו לתשובה שלמה, והיה ליבו נתהר מכל הרהור רע. והיה בן מעביר ממנו את זרמת היתר רע, ולא היה לו אלא לב אחד אל אביו של השמיים. לפי שהקטורת ודאי משבר את כוח היתר בכל הצדדים, בריחו היה גורם לעבוד לקדוש ברוך הוא בלב שלם. כי אין לך דבר בעולם לשבר את הסיטרה אחרה, הוא הקטורת. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה, שהריח של הקטורת, יש משהו בקטורת שהיא מצליחה לעצור את המגפה של הרצונות של הקבלה, של ה-24,000 המתים, שזה נגד המלכות, ביכולת שלה לקשר, משה הוא המקשר, גם בקורח, הוא המקטיר הקטורת. איך אני עושה את מבחן הקטורת? אני כאילו מקטיר את הרצונות קבלה שלי, ואומר, האם הם משרתים אותי או את הקדוש ברוך הוא? יש עושים מבחן השקד, זוכרים את המבחן הזה, זה כוח. מה אל תקרא שקד אלא שקדן. שמים את כל 12 השבטים, 12 הכוחות בתוך האדם, 12 נשיא ישראל. מי זה שהוא באמת אוהב שלום ורודף שלום, שהוא הולך ורץ בשביל הערות. ושמה, השקדן, החרוץ שבתוכך, אותו תגייס להתחבר לקדוש ברוך הוא. עוד דבר שלא הזכרתי שבוע שעבר זה מעבר יבוק. מישהו שמע על זה? הרי אמרנו שאיך... מה זה? נכון, פרשת וישלח. אמרנו שכל העניין הוא להמתיק את הדין בשורשו. כלומר, במקום לראות את הדין, את כוחות המדיין, כוחות הדמיון שבאדם, אני צריך לחפש איך אני שם על זה ראייה של חסד. להיות מתלמידיו של אברהם אבינו, שרואה את זה בעין טובה. איך דווקא מהענקה אני אמור לגדול? אז כל העניין של לראות מאחורי הטבע, מאחורי שם אלוהים כתב 86, לעלות מתודעה של מלכות לתודעה של יסוד, שזה בעצם תודעה של קו הדעת, קו התפארת, שזה משה, שזה דעת, שזה שם הוויה, שזה שם רחמים, כי קו האמצע הוא רחמים, שם הוויה זה 26, אז שאני עולה מתודעת 86 לתודעת 26, זה נקרא שעברתי את מעבר יבוק. אברהם העברי עובר מעבר אחד מרצון קבלה לרצון של העבר השני, זה בגלל כל היכולת של יהודי למתק את הדין בשורשו. עכשיו, היה את יבוק פרשה שעברה, ויש את יבוק גם הפרשה הזאת. כי זה הכל בעצם איך לעבור, איך להילחם בשרו של עשיו. וכל הרעות האלה חזרו מצב כל הזמן. מי זה הרצונות של עשיו? הרצונות קבלה שנלחמים בי. איפה הם מקים בי? בגיד הנשה. יש שנה 365 ימים, יש 365 מצוות לא תעשה.
איך אני לא מקבל את האור, איך אני מקבל את איך מה אני צריך לא לעשות כדי לקבל את האור, מה אני צריך לא לעשות כדי לקבל את האור. גיד הנשה זה כל העניין של ברמזים, זה בעצם המיניות שבאדם. הצד של הרצונות קבלה רוצה את המיניות של האדם ברצונות של זנות והפקרות, שזה בעצם היה מאבק בדיבור של בלק, ההצעה שלו שם, של בלעם, זה להחתיא את עם ישראל בכוחות הדמיון של הזנות, של למשוך את האור בבעל פאור. ועכשיו, כנגד 365 ימים בשנה, שזה החמה, השמש, שזה הרצונות קבלה, שהרועים עובדים לשמש, רק לקבל, תן לנו אור בפאור. זה כאילו הזער אנפין, תן לנו כאילו את כל האורות. אז היום בשנה, ונגד כל יום בשנה יש כאילו התעוררות של נגד המצווה, היום בשנה של לא לאכול את גיד הנשה זה תשעה באב. שזה בעצם יום שאי אפשר לתקן אותו עד גמר התיקון, זה יום שאסור לאכול בו, צריך לעשות בו טענית. זה יום שכל החורבן מגיע משם. ובאמת המאבק הזה בין יעקב ועשיו זה בתשעה באב. זה כל מיני הרעיונות האלה חוזרים על עצמם. אז חשוב להבין את העניין הזה של איך למתק הדינים בשורשו ואיך לצאת לגאולה, זה יעקב באמת אחרי שהוא גומר להיאבק בשרו של עשיו ונצח אותו, אז הוא מגיע למעבר יבוק. הוא בעצם הצליח, איך הוא אומר שמה, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, זה בעצם העניין הזה של לראות את אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. להיות במציאות של אין לו שום דבר, הוא רק שוכב על האדמה ועדיין לראות את הסולם. זה כל יהודי צריך לעבור את הדבר הזה. עכשיו פה הראיתי, אני רוצה להראות לכם את העניין הזה של י"א סמני הקטורת, העניין של החלבונה. החלבונה זה כנגד, כל אחד זה כנגד כאילו 11 הכוחות בעצם של עץ הקליפות, זה בעצם כמו עץ החיים. איזה ספר זה? זה ספר שנקרא, ספר סידור לשבת עם פירוש של הרב בר לב נראה לי קוראים לו, שהוא פשוט מסביר לפי הקבלה. זה כל הזה, נו? כן. אז בעצם בי"א סממני הקטורת, מה זה היה? הכהן לוקח 11 סממנים, קוטש אותה, מערבב אותה, וזה מה שמקטיר, עושה את הקשר בבית המקדש. אז הלבונה, לדוגמה, היא עומקית, החלבונה היא מלכות דמלכות שירד לקליפות. זה לא מסריח? החלבונה היא המסריחה ביותר. זאת אומרת, מה הרמזים של הדבר הזה? זה בעצם הרצון לקבל. כביכול הרע זה הצד ה... זה כאילו הראייה שמפרידה את האדם מלראות את האלוקות. והראייה שמפרידה את האדם מלראות את האלוקות זה, אם הוא נמצא בן אדם בתודעה של אור, אז הוא רואה את האלוקות כמו האור. אבל אם הוא קורס בעץ מהאלף, מהבינה, הוא יורד 7 ספירות למטה, וכל ספירה כלולה מ-7 עד 70, הוא נופל מתחת ל-70 תאוות שלו של הרצון לקבל, אז הוא הופך לנפרדות והוא יורד לתודעה של אור, אור בעין. והאור הזה הוא דינו לקבורה, והאור הזה נקרא בזור חיביה דמישחה, האור של הנחש, כי זה מה שבעצם הרצון לקבל שבאדם. כשבאדם נפטר מן העולם, הוא כאילו מוריד את הרצון לקבל ממנו, ונשאר רק הרוח שלו. מה זה הרוח? כמה הוא תיקן את עצמו בששת המידות חגת נהי. כמה הוא הצליח לעבור ממשפיע ממלכות לבינה, לרצון להשפיע, לרצון לעשות חפץ חסד, הוא לעשות חסד עם הזולת, ולהצדיק את הבורא. לראות שזה הכל להטיב ונברר. אז באמת עכשיו פה רואים את העניין הזה של כל הסיפור הזה של החלבונה, שהצד המסריח, אם אתה מערבב, אם אתה בעצם מועל את הרצונות קבלה שלך, ממתיק אותם בחסד, אז דווקא הרצון לקבלה זה בעצם הרכב שגורם לך להתחבר. כי אתה נולדת כנברא עם רצון לקבלה, ואתה לא יכול להתנתק מזה, אבל דווקא האגו הזה, אם אתה רק שם עליו כוונה למתק אותו של מה נצ... האגו זה כאילו פגעו בי, הפגיעה יצרה חלל. עכשיו אני אומר, אוקיי, אני קופץ מעל החלל ואומר, איך אני אמלא אותו באור? איך אני אמלא אותו באור? אני צריך להצדיק את הבורא שקיבלתי את המכה, ומה המסר שלי בעבודה? לצמוח מזה. במקום לשים משקפיים של ראייה של דין, החבר פגע בי, אני עכשיו furious, כועס עליו, שורף אותו, שמעתי אבק לשון הרע, שזה אלה הדברים, ראשי תלמות אבק לשון הרע, זה ישר פוצץ לי את כל הפיוזים, נכנסתי לסינת חינם, אוטומטית לא מדבר, לא רואה את הבן אדם 30 שנה. מה התורת משה אומרת? אתה לא העיקר בסיפור הזה. אם הייתה פה פגיעה אליך, תקשיב בשמיעה פנימית, תתקן את השמיעה הפנימית. אולי כן בביקורת של האדם הזה היה איזו נקודה טובה,
שאתה צריך בהפוך על הפוך לקבל את התוכחה הזאת ולשאול את עצמך איך אני גדל ממנו ומשתפר ממנה, לא לכרוס על עולם בן אדם השני, ואם זה כל כך קשה והגעת למצב שקלו כל הקיצים והגעת למול סוף, לחושך הנוראי ביותר, תבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יתקן אותך לצלול פנימה לאור התורה של תורת משה ולקבל את התשובות משם. שהתשובה היא בלב. בסדר? וגם לב, איך אומרים, אין יותר דבר שלם מלב שבור. אז גם בשבר זה השלמות. עכשיו, מה משה הורג את המדיינים, כלומר, הוא אומר, תבטל את כוחות הדמיון שבך, שזה הכל רצונות לקבל, והוא הורג עוד שתי קליפות, את אוג מלך הבשן וסיחון מלך האמורי. סיחון מלשון שיח, דיבור. אמורי מלשון אמירה. כל הדיבורים של הנחש ותוכחה. אותם תבטל. זה היה בעצם המלחמה של משה איש האמונה, נגד העמלק, על מנת לקבל, הרצון לקבלה של האדם. זה קליפה אחת. קליפה שנייה, אוג מלך הבשן. אוג מלך הבשן זה קליפה יותר חמקמקה, שהיא כביכול מרפרפת בין קדושה לטומאה. למה? כי בסיפור החיצוני בתורה, אוג מלך הבשן היה זה שאיך הוא שרד, הוא היה נפיל, הוא נדבק לתיבת נוח מבחוץ. הוא היה מדור הנפילים, הוא היה מהדור של רצות קבלה של קין, של הקניין, רק פרופרטי, רק לקבל בתומעה. עכשיו, הוא היה שליח, הוא עזר לה במאבק של אברהם בחמשת המלאכים, הוא היה שם השליח שסיפר לאברהם, משה פחד שבזכות הזכות הזאת הוא יצליח כאילו לא לבטל אותו, והמפתח להיכנס לארץ ישראל, ועכשיו אני חוזר לסיפור הדרשה הפנימית של האדם, מה זה אומר להיכנס לארץ ישראל? להיכנס לאמונה פנימית, שכל מה שאני מחפש, כל מה שקורה לי, צריך להוביל אותי ואת כל הנשמות, לישר אל, לטפס מכתר ליסוד, לתפארת, לדעת, לכתר. לגמור את המדרגה, לעבור למדרגה הבאה, עוד 10 ספירות, ככה 125 מדרגות, עד שאני נהיה בתודעה של בורא. אני מגיע עד לכל הכתר. עכשיו, מה זה אוג מלך הבשן? אוג זה מלשון אוגה אוגה, במעגל נחוגה, סיבוב. ובשן זה מניין של בושה, מלך הבושה. כי לא, אין בושה, זה סוג של רצון לקבל באדם, שאין לו בושה מלקבל את הכל. ומה הוא רוצה לקבל? הרי המאבק, אמרתי, במשל החבית, המאבק הוא איפה היסוד שלך, השפעה, הלב, לנו נוטה. מהיסוד למלכות, כל האורות נכנסות לחבית, מה יוצא מהברז לגביע, מה מזין לי את הלב, את ההשפעה, את היסוד, האם אני בלב של נחש או בלב של מאמין. אז אוג מלך הבשן זה כל העניין של היסוד, זה העניין של גיד הנשה, זה העניין של המאבק לאן האורות והכלים בברית המילה הולכים. וברית המילה עשויה משלושה חלקים, מהמילה עצמה, מהפריאה, שזה עניין של גילוי אורות, פרעו זה רצון לקבל את זה לפרוע את האורות, והעניין של עטפת אדם. עטפת אדם זה מסירות נפש. מה הדרך להיכנס לארץ ישראל, לרצונות השפעה, זה לעבור, להסיר את אורלת הלב. במקום להיות לב של נחש, לב אטום, לב מכוסה, להיות לב פתוח, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון כדי שבקרבי. להגיע ממלכות לרוח, לעלות, אני צריך לפתוח את הלב. להסיר את העולה. להסיר את העולה נעשה בשלושה שלבים. השלושה שלבים הם שלוש קליפות. ענן סוער, אש מתלקחת ורוח שערה. הראשי תיבות הסופיים שלהם זה נחש. זה התודעה של הנחש בית. וזה כל הזה הזוהר מסביר את זה. עכשיו, האוג מלך הבשן זה בעצם אחרי שביטלתי את העולה, קראתתי אותה, בעזרת המילה, כלומר הצלחתי משה בעזרת הדיבור, בעזרת המלכות, בעזרת הדיבורים של הקדושה, הוא מל את המציאות והוא מחבר את ההוויה לאלוקים, שזה המסווה כאילו, זה שם, זה מילה פלוס הוויה, ואז הוא מצליח להוריד את הקרן אור פניו, הוא מצליח להפוך את האור החיצוני שלו לאור באלף, כי הוא יוצא מתודעת הנפרדות, מטוב הרע, מעץ הדעת, מהנחש, מהמשחד החיביה, לתודעה של לראות את האור בכל דבר. הוא לא רואה את סיחון מלך האמורי, הוא רואה את הכוח בשמיים בעולמות העליונים שאלה שתי הקליפות שמונעות מהיהודי לעבור להיות משפיע. אז סיחון מלך האמורי זה דיבורים דתומה, ואוג מלך הבשן זה אותה נגד הפריאה, שזה אחרי שמלת עדיין יש כאילו מין חתיכות בשר מסביב לדבר הזה.
שאותם צריך לעשות עוד איזה, עוד איזה סימול של פריאה כדי גם לבטל אותם, שזה העניין של הבושה. שעצם באדם יש איזושהי תכונה פנימית שאין לו, הוא מגיע לבעל פאור, שזה לעבוד אותו בעצם להטיל את הצועה על, על, על הצלם הזה של האלוהים שלהם, שזה בעצם כאילו שיא הרצונות לקבל, שיא הבהמיות, שיא המלכות למלכות דקליפה, שאין לה בושה, ובעצם כל המאבק בלב, ביסוד, בהשפעה, בין איפה אני נמצא בלב או בבעל, ולקבל מלמעלה למטה, זה בעצם בבושה. כי מה זה בושה בעצם? יש מושג בקבלה שנקרא לחם ביזיון. לחם בושה. שמעתם על זה פעם? מה זה אומר? תסביר מוטי. זה אומר ש... יש גבול לכמה שאדם מסוגל לקבל. אפשר להסביר את זה לבין משל? כן, בטח. בית חבר. בן אדם בא להתארח אצל חבר, אצל חבר טוב שלו. ובהתחלה הוא מקבל מכל טוב. הוא נהנה מגג מעל הראש ומזון ונותן לו אוטו, מסתובב. והכל טוב ונוח. אבל יש איזשהו מצב, זאת אומרת, אפשר ליהנות מזה יום, יומיים, שבוע, שבועיים, ומתחיל באיזשהו שלב לנקר, זה משהו טבעי, אצל כל אחד מאיתנו, של, אתה לא נעים, אתה רב, רק נותן, רק נותן, אני לא יכול לתת לו שום דבר. הקבלה הזאת, ללא היכולת לתת בחזרה, זה לכם בזיון. נכון, בעצם הנשמה הייתה, לפני שהגיעה לפה, בעולם העליון, הייתה בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. הסיבה שהיא ירדה לעולם החושך, לעולם ההסתר, זה לגדול יותר ולהיות יותר משפיעה, כדי להגיע ליתר דבקות על ידי זה שהיא הסכימה לעשות את זה. ולמה היא הסכימה לעשות את זה? כדי לא להיות בבושה וביזיון, שהביזיון הוא שבעצם היא לא שותפה ולכן היא נהנית מהאור בלי לעבוד בשבילו. כי אם היא רוצה להידמות לאור, האור הוא כאילו מעניק בלי רצון לקבל. אז עכשיו אומרים לה, תרדי למטה, אל תהיי בהסתר מוחלט מהאמת והאור. עכשיו את יכולה לבחור איזה לב את. אם את בוחרת בלב של להצדיק את הבורא, לאהוב את הזולת ואהבת להערכה כמוך, ולהיות בתודעה של עץ החיים, של הכל זה להטיב לנבראים, והכל זה לטובת התיקון שלי, ויש לי פה מבית מסעות, שאני צריך לעלות ממלכות, מרצון לקבל לבינה, להשפעה, לאחד, שזה הגאולה שלי, הפרטית והגאולה של כל עם ישראל, לעלות מגאולה לגאולה, זה רק לשים את האלף, אלופו של עולם בתודעה שלי, שזה האחד, שהכל אחד. שמה זה הכל אחד? שכל ה-12 המציאות הנפרדות, שכל השבטים, שכל אחד מושך לצד שלו, זה בעצם המרכבה שגורמת לשכינה לרדת לתוך ה-12 הכוחות שיש. גם אם בתוך השבטים האלו יש דן, שהסמל שלו זה נחש, שזה בעצם כאילו רצונות קבלה, שבא כאילו מהשפחות, לא מהגבירה, לא מהחלקים היותר גבוהים, מהחלקים היותר נמוכים, אבל הוא חייב להיות שם כדי שהאור ירד. דרך אגב, רציתי להראות פה את השקף הזה, תשימו לב, המבנה של ארץ ישראל זה 10 הספירות, שהכתר הלבן זה בעצם הר החרמון, שמוזכר בפרשה הזאת, שבעצם שם יש גילוי של אור חוכמה, זה המון שפע של מים, המים האלו יורדים בגימל הקווים, חסד, גבורה, קו אמצעי, חדר, חסד, דין רחמים, דרך חבד, נחל, חרמון, בניאס ודן, לתוך הבינה שמקבלת אותה, אני מקבלת את השפע, ועכשיו יש לה התגלמות, כי בכתר זה בפוטנציאל, זה קרח, אי אפשר להשתמש בזה. אבל בבינה זה משפיע, הכנרת נותנת שפע לכל, אפילו עד לרצונות הקבלה נמוכים ביותר בסדום, במלכות, דרך איפה? דרך הירדן, דרך הירידה הזאת. שהחוכמה זה הגליל וירושלים זה הלב של כל הסיפור הזה, זה הציון, נקודת הציון, שזה זרנפין. שאגב זה חוזר גם בפרשה, כל הסיפור הזה, אתם רואים פה את מהכינרת לחרמון כאילו, את הפסוק הזה, צידונים קראו לחרמון סריון, זאת אומרת זה הכל רמזים של איך בעצם הכל זה 10 הספירות. אז עכשיו דיברנו על, בפרשה כתוב ושווה בצדקה. נכון? יש כאילו ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. הציון, הנקודה הפנימית של עבודת השם, של החיבור לאור, ומה היא תיפדה? במשפט. מה זה המשפט? מה זה להיות שופט? זה מה שמלמד אותנו משה. הבו לכם, מי זה השופט שבתוכך? איך אתה רוצה להיות דומה לאור?
אהבו לכם אנשים, תמצאו בתוככם רצונות של אנשים שיש בהם חוכמה, תבונה ודעת. כלומר, תנו לראש שמוביל אתכם לגימל ראשונות, שזה מה שיוצא לו מהגרון, הגימל ראשונות, תהיו בתודעה של איפה החב"ד שלכם. איפה אתם ביחס לתנועת חב"ד? אנחנו בתוכם. נכון. בתוכם. דרך אגב, הפרשה הזאת זה הפרשה שהרב מוטי תביא נותן לך עלייה, נכון? סניר. אז אנחנו מתחילים לראות את השקפים כאילו, אנחנו רואים את הקליפות בצד שמאל למטה, אש, ענן ורוח. אני צריך להגיע לבינה שזה השפעה בקדושה, שזה האורות, שזה תכונת הבורא. אנחנו בעולמות נמוכים יותר, עולמות שנפלו, בריאה, יצירה, עשייה, לתוך עולמות הקליפה, שזה היהודה א' המנקטורת, לתוך הכלים. מה זה אומר בעצם כל הסמלים האלו? שכל הנשמות כרגע נמצאות בפירוד ורחוק ובשנאת חינם, אחרי חורבן הבית. כלומר, עוד לא פתענו, לא יצאנו מהפלונטר. יש ריחוק. יש יותר אנשים שלא מדברים אחד עם השני, מאשר אנשים שמדברים אחד עם השני. ובגלל זה, לא בא גואל. מה זה? בגלל קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. אבל יש בזה עוד המון, יש בזה המון לימודים, אבל בעצם מה היה שם בקמצא ובר קמצא? שחכמים לא מיחו. כלומר שהוא עזב את הסעודה והציע לשלם את כל המחיר שלה, אז השפילו אותו וזרקו אותו החוצה, והאגר, הגימל ראשונות, ההנהגה שבדור, הסתכלה על ההתנהגות של שנאת חינם, ולא הוציאה דיבור, דיבור שמראה, השופט לא היה, שאין שופט, אז השופט בתוך הבן אדם. הדיין, כתוב ב... אני אראה את זה פה, אני לא זוכר איפה זה כתוב. הנה זה. חרב בא לעולם על עינוי הדין ועל עיוות הדין ועל המורים בתורה שלא כהלכה. שלא עושים משפט נכון, שלא רואים איפה החסד, איפה הגבורה, מי רחמן, מי אכזר ואיך אני מתייחס אליו, בתוכי והחוצה. אז החרב, למה החרב בא לעולם? אם לא הצלחתי להתחבר לאור, אז מה בא מלמעלה? הבעל. החרב מגיע. כלומר, יש עצור תמים פה, לא ככל דרך המשפט. ההתנהגות של האור, אני הוויה, השם, אני הוויה לא שניתי. האור מתנהג בצורה של ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. אתה שוב על ידי זה שאתה מצדיק את ההתנהגות של הזולת, על ידי זה שאתה השופט, אתה חמצא את החבד שבתוכך, כדי בעצם, אתה בעצם כאילו יש עליך קריאה של איכה. אייקה, זה הקריאה הראשונה בחטא של האדם הראשון. איפה אתה? אתה בתודעה של אור באלף או תודעה של עין? בראייה של רואה את האור האלוקי או בתודעה של נפרדות? אתה מתחת לשבעים רצונות של קבלה שלך שקוע בתאוות העולם הזה, או שאתה מסיר את הקליפה, את המדיין, ואתה רואה את האור? והקריאה הזאת של אייקה נוצר חורבן, בעצם היו בתודעה של נפרדות, היה להם אסמים עוד שלוש שנים של אוכל, למרות שהרומאים שמו מבחוץ, הם הלכו ושרפו אותם. למה? כדי שכאילו לא יגידו ש... הקמימות שבלב, שנאת חינם. לא יצאנו מזה. אז השנאת חינם הזאת היא מביאה אסונות. במקום ססון, יום אסוני, יום ססוני. כאילו שאמר רב שמואל. ופה בסיפור עם יעקב ועשיו, אתם רואים פה, זה גם בפרשה, זה פרק למדבט, פסוק למדבט, שזה בעצם הלב של בראשית. מה קורה בפסוק הזה? ויזרח לו השמש, נעשה לו גילוי ליעקב של רצונות קבלה גדולים של לקבל מהשמש אור, זה רמפין, כאשר עבר את פנואל, כלומר במקום שהוא פינה את ראיית האל, החסד, זה אל, זה כנגד שם החסד בעשר הספירות, המאבק הוא על הירחו, על הנצח והעוד, איפה ההשפעה שלי הולכת, הרגליים שלי, שזה בעצם כאילו המין, האם זה לקדושה, קדש עצמך ומותר לך יעקב, או להפקרות, לזנות, לבלק, מדיין, בנות להיות באבל השיטים, ברוח שטות, בבל או בלב, וזה העניין של גיל הנשה, שזה העניין של תשעה באב, שזה העניין של כאילו, ואי אפשר לתקן את זה, עד שיבוא משיח.
זה רצונות קבלה גדולים מדי, האורות של האריות, האורות האלה. שוב, אריות זה כאילו אורות ש... תודה של נפרדות, אריות. למשוך אור בצורה לא מתוקנת. אז דיברנו על הפטרה שהשימעו שמיים, זה התיקון בחודש אב של שמיעה פנימית. זה בעצם כאילו להצדיק את הזולת, גם לקבל את הביקורת, להיות במצב של ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, עמי לא התבונן, להיות במצב של התבוננות. לחזור לבינה, להיות בן יה, הבן של הקדוש ברוך הוא, להיכנס בחזרה להיכל המלך, זה להיות במצב שאני יכול להתבונן. עוד בפרשה הזאת כתוב שהוא באר את התורה, מה הוא בא לבאר בעצם. הוא אומר לכם, אתם יושבים בחורב, ברצונות של הפרדה, של נפרדות, בחורבן, כי יש ביניכם שנאת חינם, רב לכם שבת בהר הזה, תפסיקו לשבת בתודעה של החיצונית של התורה, שזה הפשט, תפסיקו להסתכל על הסיפור החיצוני, פנו אל, פנו וסעו לכם, תתחילו לעשות את המסעות, תתקדמו, כל פעם יהיה לכם גילוי אור חוכמה, 42 אפשרויות, איך אתם מגיבים אל האור הזה, ובואו הר האמורי, תתמודדו עם הרהורי השנאה של הדיבורי, האמירה התמאה של הקליפת סיחון, המשוחחת איתך, וכל המשפיעים שלו, תעברו את מצבי הערבה והער השפלה והנגב, ולאן תגיעו בסוף? תעברו את הלבנון, שזה כמובן לב, כל העץ, לנון, להשפעה, עד לנער הגדול, נער הפרט. היו ארבע נערות בגן עדן, פרט זה כאילו הקבלה. תלמדו את הפנימיות, את התפארת של התפארת, את המשנה, את התורה שבעל פה, את החמישה חומשי תורה, ועוד שישה, משנה זה 11, כנגד הקליפה, אי אלוהיך, צור חסר מבוא, זה כאילו 11 כוחות הקדושה. 10 הספירות, ועוד לאן כל הכיוון הזה הולך. אז זה כל הזמן המאבק. אתם רואים פה באמת שהפרט שמסמד את הפרי, פנימיות התורה, בראשית כתוב, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, משם מפרט בעל הארבעה הראשים. אתם רואים שכל הזמן בתורה, לא משנה איפה אתה נמצא, הרעיונות האלו חוזרים על עצמם כל הזמן. נגיע לקראת סיום. אתם רואים פה את העניין של הפיתום הקטורת, י' סמני הקטורת עם 10 הספירות דעשייה, שיש 10 ספירות דקליפה, לוקח כוח א' של הקדושה ומחיה אותה עם י' א'. אתם רואים בספרי הקבלה יש ככה הסבר יותר פנימה של הדברים האלה, מפרי עץ החיים שער עולם העשייה פרק ד'. יש פה עוד הסבר של דעת תבונה של הבן איש חי, שהוא בעצם אומר שאיך הוא מגיע ל-י' א', זה שבעה מלאכים, ושניים אחרים דאבא ואימא שהם בין הכל לתשעה, כלומר יש לנו שבעה ועוד שניים שמתחלקים לארבע בחינות של אחוריים. אתם רואים, אני מתחיל להראות לכם איך נראים ספר קבלה, אני לא רוצה to dig in, אבל לפרש את זה בעצם, הכל בעצם מבוסס על הסברים פנימיים של כאילו איך הם מגיעים לתפיסה הזאת, שבעצם כבר הסברתי את זה. את השקף האחרון. אולי תקרא את זה, אתה נור. תקרא את החלק ה... תקרא. את מה שנראה לך שצריך לקרוא. בחלק האדום. אומנם צריך לדעת, כמו שבקושה, הם, דלת עולמות. הדלת עולמות אביה, הצילות בריאה יצירה עשייה. ושלושה נס יצירות גובל, משפיעים בהם ברור אחר ברור ומדרגה אחר מדרגה, הנזכר למעלה, כן הוא לאביה, של הקליפות כולם, שלושה מהם מברורי מלאכים שלא יכלו להיברך, והם מידה עשייה. זה שנאמר בזוהר, בפרשת תרומה, דף, סדרה אחלה, אוקיי, פה אני כבר לא יכול לקרוא. בסדרה אחלה יאבין, חושבנה, יתיר, אי, גומיניאנה, ואולה, כל השתי עשר, תפוץ לנו. תראו, בהתחלה שקוראים טקסט של ספר קבלי הארדקור, מקבלים איזשהו בלקאוט, אבל הדרך להתמודד עם זה, זה קודם כל להבין את הראשי תיבות, לגדל ידיעה במים העקרונות, ואז לראות איפה הפערים ולסגור עליהם. עכשיו זה קצת מוקדם מדי להיכנס לזה, אבל אם תשימו לב במהלך שקורה פה בשיעור, אפשר לראות טקסט כל כך סתום, ולהתחיל כאילו לקבל התנוצצות של בכלל על מה מדובר. עץ החיים, עץ הקליפות, 11 מול 11, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. אנחנו עומדים לקראת סיום.
זה כאילו שיטת תיקון ג' הקווים, להיות מקבל במנת להשפיע, לעשות נחת רוח מהבורא בקו אמצעי, להיות דמונה בהשפעה ולא במנת לקבל על עצמו רוגז, כס, הקפדה, דינים ומדיין. כלומר, לא להיות בתודה של נחש, אלא בתודה של משיח, שזו אותה גיאמטריה, שזה אגב נעשה בתשעה באב. תשעה באב החורבן הגדול, ואז המשיח נולד. זה כל הרעיונות האלו, זה הרמזים לאדם. פה זה פרשת וישלח, שבעצם בסוף הפרשה, בפרק האחרון, יש בפרשה מראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, נכון? כאילו, אנשים שעולים התורה עם שבעה. מה זה? כנגד חגת נעים. השביעי, שזה המלכות, זה הרצונות קבלה הגדולים. מה הזוהר מספר על הפרשה הזאת בתוך התורה? בעצם כל המלכים האלו, זה בעצם שם קוד קבלי לשבע הספירות שהיו לפני עולם הצמצום, זה נקרא עולם, נראה לי, הנקודים או הקודים שנשברו, הכלים שנשברו. שמעתם פעם על המושג הזה? שבירת הכלים. זה בעצם כאילו לפני שהאור היה כאילו, האור בעצם, לא, הספירות לא יכולו להסתדר אחד עם השני, אבל מה שם הקוד של הדבר הזה בפני עצמו? שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? שכל אחד מושך את השמיכה על כל שבט, כל בן אדם, אפילו בתוך הרצונות הפנימיים שלו, הם גושים לכל מיני מקומות. אז פה יש רמזים, ולדוגמה, וימות, בעל חנן בן אחבור, והמלוך תחתיו הדר, אז הדר זה כאילו נגד ספירת החסד. וכל אלה שמלפניו, נניח, והמלוך באדום, בלה בן באור, זה כאילו המלכות. ויש פה שבעה מלכים שמתו. ואני גם לא אכנס את זה עכשיו, ו... נסיים בזה. זה כאילו, אנחנו מגיעים ל-10 ו-12 דקות, דרך אנחנו מסיימים ב-10 ורבע, נסיים בזה. מי רוצה לקרוא? אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, בעבר הירדן במדבר, בערבה מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרות ודי זהב. יש פה בעצם כאילו רמז של הרב חיים בן עטר, אורח חיים, שהוא אומר כאילו עוד הסתכלות, אמרנו 11 ימים זה כאילו לעבור מקדש, מעל סעיר, מרצונות קבלה, סעיר אדום, לקדש ברניה לקדושה. נכון? 11, ה-A זה כאילו לעבור מ-11 רצונות קבלה, 11 רצונות השפעה. עכשיו יש פה עוד, ונסיים בזה, של האורח חיים שמסביר מה הבן אדם, מה משה מסביר לנו, מבאר לנו את התורה בעבודת השם שאנחנו צריכים לעשות. אז הדבר הראשון זה בעצם להיות בעניין של אברהם העברי, שהוא קורא לזה כאילו עבר, עבר הירדן, זה להיות בצד השני, החוצה מרצונות קבלה לרצונות השפעה. הצד הדבר, המסע השני, זה העניין של להיות במרדות בליבו. כלומר, מה זה אומר? להיות במצב של, שאני בירידה, להיות כאילו בשפלות הלב, בענווה. למרדות זה כאילו מקים אותו מרדות, להיות, להבין שקיבלתי מכה ואני כאילו בענווה להבין את המסר מהדבר הזה. מידת הענווה זה להיות במדבר, בפשטות, לכתכם אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אחרי זה יש את העניין של הערבה, אני חושב, זה העניין של... לא זוכר, ומה, לא מבין מה הוא כתב שם. נמשיך שיזכור תמיד יום אותו, שזה מול סוף, זה תודעה של לזכור את יום המוות, כאילו לקבל פרופורציות החיים שלו. הדבר הבא זה בין פרן ובין תופל, כלומר להיות בין שמחה לבין דאגה, להיות מאוזן שם, איפה שבעבודה שלו. אחרי זה זה העניין של לבן, זה כאילו להיות בלב נקי, טהור, לא משנה איזה צרות עוברים עליו. חצרות זה להיות בבית המדרש, להיות בתודעה של תורה, להיות מחובר לזהר אנפין את תורת משה. ודי זהב זה איך להתמודד עם רצונות של קבלה. אז נסיים פה, זה עוד איזה קטע שראיתי מאיזשהו ספר ככה של קבלה, אבל זה יותר מדי מורכב. ככה נראה כאילו ספר קבלה יותר כבד, כאילו שמסביר את הפרשה כאילו אחרי שאנחנו יודעים לקרוא את עץ החיים, איך זה נראה ככה. אתם רוצים להיכנס לזה או שנסיים פה? אוקיי, אז אולי תקרא את הנור. אוקיי, אז בוא, יאללה, בוא, בכיף. נור, תקרא אתה. ספר מותח לתאריך הוא 36 ימים. 36 ימים לפני יום פטירת משה, שהוא בחינת לאה. למה לאה? כאילו זה אלה הדברים. לעבור, לאה זה נגד בינה, רחל זה נגד מלכות. לעבור מבינה למלכות, למדבב זה כאילו 36 צדיקים. זה כאילו בתוך האדם יש את הלמדבב צדיקים האלו. תמשיך. באמת שאלה ימים אמר משה דיבורים יפים ונכוחים, וכאן בינה השפעת למלכות, הנקראת אחת הדברים.
ואגב, אם תשים לב, דבר זה 206, אם הכולל זה 207, שזה אור, שזה בעצם הדיבור נהיה כלי לאור. שזה בעצם הבינה משפיעה על המלכות. הרצון להשפיע באדם, להצדיק את הבורא, לאהוב את הזולת ולהתקרב לבורא, מגיע ממתק את הרצונות לקבלה את המלכות שבאדם. הדברים, כלומר, מבינה יצאו חמש גבורות. שזה היי מוצאות הפה, כאילו הדיבורים שלו, ה-22 אותיות, הלב, העץ, יוצא החוצה. כי דבריי גמטריה גבורה, מתבונה שהיא מים סתומה, ומבינה הנקראת אשר, כי מילת אשר רומזת לבינה. דיבר דבר עם הניקוד עולה דברים, ואלו הגבורות של הבינה הנקראת משה, שנמשכו לכל ישראל לעשות זה רמפין, הנקרא קול, והזרנפין נקרא ישראל, המשכה זו מתקנת ומכניעה את דרגות הקליפה, בעבר הירדן נקודת ציון, במדבר נוקבה, מלכות, בערבה חסד, מול סוף גבורה, בן פרן יסוד, בן תופל תפארת, לבן כתר, חצרות חוכמה, די זהב בינה וכל מה שקשור לקליפה. כלומר, אתם רואים פה, ואז הוא אומר כאילו אר סעיר זה, וקדש ברניע זה קליפת נוגה, שהיא הממוצעת בין ארץ ישראל ועבר הירדן, אז אתם רואים בעצם כאילו שכל הצטורת משה זה כאילו דבר חיצוני לעץ החיים. כי עץ חיים מן המחזיקים בה, תומכי המושב, נסיים פה, וזהו. זהו. חזק, חזק אני אשמח לעשות את זה. הסיבה היחידה שאני חשבתי לעצמי לא לעשות את זה עד היום ולא עשיתי את זה, זה פעם ראשונה שהבאתי את זה, דברים ברמה הזאת, זה בגלל שהרגשתי לפי הרמה של השיעור שזה יהיה להביא אור גבוה מדי לכלי, שזה גורם לכלי שבירת הכלים. אבל שיעור שעבר הרגשתי שבשיעור הזה במשנה תורה, ספר חדש, השיעור כבר ברמה של לראות איך נראה, זה הטקסטים הכי קשים, לראות טקסט קשה ולא להיבהל ממנו. לא להיבהל ממנו, זה כבר להתחיל להבין את העניין של חגת נעים, את העניין של חדר, חסדים רחמים, לעבור ממלכות לבינה, שזה הכל, כל הרעיון חוזר, כל פרשה, מה זה פרשה? פרשה ופשרה. איך, מה אני צריך איך להגיב לאור בכל שבוע? מה אני צריך להגיב לאור בשבוע הזה? איכה ישבה בדד? אייקה, איפה אתה? באיזה תודעה אתה? למה המלכות שלך בבדד? למה אתה בתודעה של אתה כאילו ערום מכל חיות השדה הנחש? אתה בתודעה של קוטנות אור. תחזור לאור. צא מהשנאת חינם. תשאל את עצמך איך אתה משרת בחינם את כל הנשמות להביא את בית המקדש. אתה עומד בקליפה, לא בקדושה.